כשהיא
שיהודי יקר מקדש אותה בטבעת. הוא אומר, הרי את מקודשת לי בטבעת הזו, הטבעת זה כמו חומה, צבע עגול. היא סוגרת אותה מכל הכיוונים. כיוון שהיא תבלה לפני כן, כהן היה סיכום עשית אחלה. כיוון שהראש שלה מתנגב אותו יום, מחים העורקה, הבעל הזה, אם הוא טוב, אם הוא צדיק אמיתי, הוא לגמרי את כל היצר. אבל רק לגב הביטובה. ובכל אחד אחר יישא המוות. ומה עושים אנשים? מקילים ראש. לא חשוב, לא חשוב. מה עולה באוטובוס, נוגעת לו במי, לא חשוב. זה לא חשוב, מה זה חשוב. נוגע באישה השנה שלו, בלי מיטה על עצמו. זה פשוט כפשוט אותה. ולכן, איך נגענו מצרת הושם? בזכות נשים צדקניות. כי נשים צדקניות זה נשים שעשו חומה ברורה. אנחנו לא נותן לאף אחד להזדמנו מקום שנקרא בת ישראל. הייתם ילדות, דוגמה, היו בסכנת מוות. למה לא עשיתם מה שאמר לכם מצרים? היה מסביר לו, כי לא אוכל נשים המצרים העבריות, כי היה יותר. ויאר אלוהים, כי השם ראש, כן, לא תיאטור להם, ויתר אליהם. עשה להם את הכהונה, את הלוויה, את המלוכה. כן, אני צריך עם זה. כל אחד חושב שזה שימה, נפגשתי שימה נפרדת. ואת השם באף אחד, לא באשתו, לא באף אחד. לא, אני מתנגדת, תגיד, אל תבואי. Thank you.
באותה שעה שמשמור לציל חווה, חטא עם הנחש, חטא נורא, יש שם חטא, לא זורד מהעמידה, ישיאני, ישיאני, הסתלקה ממנה העילה הזאת שהשם נותן לאישה אשת חיל. בגלל אשת חיל יש אור מיוחד שאי אפשר לקחת אותו. זה חן מהלמעלה. היא נהפכה לזרה. אדם הראשון ראה אותה כמו איזה מפלצת, כמו איזה דובה כזאת. ברוב שהתרגז, הוא אמר, האישה אשר נתת עימדי, היא נתנה לי באוכל. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה אתמול אמרת לי ככה. אתמול אמרת, זאת הפעם, עצם העצמה, בשר מבשרי, זאת עיקר אישה. כמה שיבחת אותי על זה שבאתי לך אותה, כמה שמחת. שימחתי אתכם, אתם בגלל שירים, כסם מהחי, צריכה בגן עדן. מה קרה לך? אומר שם, השתבש? לא השתבש. הוא ראה. שכל האור הזה היפה שהיה עליה, כל החן האמיתי הזה, ברח. ואז שורש הרעי התעורר מאוד קשה, הוא שמה אותה אחר. ולא שהתפגע בו ברגש, שנתן לה במישהו אחר, הוא נתן נדר, שובלל אותה עד 130 שנה. ברח מהבית, כתוב מראה אירובין, דפית ח' אמר רבי מאיר, כל בשעה זה רבי בעל הנס. חסיד גדול היה אדם הראשון. ואז שהחתיע אותו, הלך, וכל מלא בגדים, סכן, היה ערום. אמר, איזה עץ יש לו עלים הכי יפים, הכי רחבים, עץ תאנה. היום התאנה של העץ, העלים של הרב, דרגע חסיד לעלים האלה, דרגע חלה של לימון, עלה של תאנה. אתה רואה את ההבדל. כך חלה של שקד, עלה של תאנה. יש לה עלים גדולים, רק שזה יותר גדול. תפר לו כמה עלי תאנים, התכסה בהם בתוך מים 130 שנה. הגישה בדידות, הגישה מענק, אם שידבר איתה. הבן שנולד להבר צדיק, בזה הרג אותו קין. נשאר לבד, קין ברח. נשאר בלי בעל וילדים. לא עלינו. תראה מה עושה המורה. אחרי 130 שנה, שהוא תיקן את העבור שלו, חזר אליה. ואז נולד לו בן בשם שט, ועוד כמה ילדים אחר כך. אבל תראי, אם לא היה קורה החטא הזה, שנתיים היה בערב, הכל היה בסדר. כל הירידה למצרים, מה אתה חושב? מצרים ירד עמי בראשונה לגור שם. מצרים ירד עמי בראשונה. מצרים ירד עמי בראשונה, לא ירד, לתקן את העוון של עץ הדעת. אז מכיוון שהעוון היה יין, גפן היה, שותים רבה כוסות. אבל יש מנדה אמר שעץ הדעת לא היה יין, היה חידה. מה עושים? אוכלים. ארבע כזה טיפ של מצה. מוציא, מצה, קורר בפיקומן. מנדה אמר, תהנה. תאנה זה האור, זה התורה. נוצר תאנה יוכל בריאה. ההגדה של פסח זה האור הזה שמתאים לשולחן, זה התיקון. השלושת האבות, כל אחד תיקן מצב אחד. זה שהאדם הראשון הלך על הנחש, זה נקרא עבוד הזרה. מי תיקן אותו? אבל הוא מבין, שיבר צלמים, שיבר את העבוד הזרה. לכן, תשימו לב, מבחינת הסתכלות, כתוב הרמב"ן שכל מה שקרה סביב אברהם אבינו, הכל קרה בפסח. בין הבתרים שכתוב גרי זכה, זה בערב פסח. ככה אני אגיד למשולש, שיותר מזה, המלאכים שנלחמו בלילה, וחלק עליהם לילה, אומר רק שלי פסח, אתה תהיה עד חצות לילה, אני מחצות לילה. ואי בחצי הלילה משאיר את כל מקום. אחר כך באו מלאכים לבשר בשורה טובה שאשתו תתלד בן, מה לשם על פסח היה. כתוב עשרה מצות, רשימה עשי עוגות, איזה עוגות? אתה משתתף על עוגות, זה לא כמו שיש עוגות שמרים, עוגות מלווה, זאת, עוגות
התעבולות, מנהג העולם, לכל העבולות. זה יותר חשוב משחר העבולות כל אחד, זה יותר מצה. יש כבר חולים, יש שם שיניים כאלה, כאלה, לא חשוב. אבל מי שוכר עבולות, יש לו יותר תיקון בנפש. את הבן שמעס אני מכיר, קונים לכל אחד את המוצאות האלה עבולות, זה דבר גדול. אבל גם לומר עוד אם זה יחשב מוחלט את מהם. מי שלא יכול, אבל... כל פנים, כי המצא הראשונה שהייתה הייתה עבולה. כתוב שם. ויבוא הפליט, ויאמר לאברהם, נשבע אחי, ורשים את זה לפליט, עוב. שאלה השיר, אתה קורא לו פליט או עוב, זה משהו שלא באמיתי. הוא תגיד, יעקב או קובי, מה הוא? זה עוב או פליט? אבל יש שני סדר, פליט שנפלט מהמבול, במבול השם הציל אותו, לא טוב, לא טוב. אבל מה זה עוב? והתרגום מנתן, כשבא לדעתי על אברהם, היה מוצא אותו, עושה עוגות מצות לכבוד פסח. אז מה עושה אם קרא לו עוג? שם עג עוגה ועמוד בתוך הצלחוני המעגל, עג עוגה. יוצא שמה, שם בשורה, שם ניצחון בא בערב פסח. כדומה, אותי לקח, שרה את בית פרעון. יקח המצלב על כל חלו, בלבבית צמא. לא כתוב ברש"י, וינגע השם את פרעה נגעים גדולים את ביתו בלילה ההוא. ברש"י אמרה שרה לפרעה, זה רק רמז, מה יקרה לך בלילה הזה בעוד כך וכך שנים. אמרה, מה יקרה? אמרה לה, אמא כאן בחורות, לא עליכם. ובלילה הזה ימות כל בחורות בצרים. עכשיו זה נגעים קטנים, מכה בעין, מכה ברגל. אבל חכה, תגיע לרגע ההוא, את כל מיוחד, את יצעק הגדולה ואשר לו, כן, כן, בא לי את השרש. אז בוא נראה, שרה לפסח, מלכים על הפסח, תראה פסח, פסח עצק על הפסח. בא יצעק לברך את יעקב, ואתה מברך אותו, את פסח. שני גזי זמרה שאומר, אחד לחגיגה ואחד לכל הפסח, זה אחר, לכל הפסח שנחל על הסבא. הייתה הכל סביב פסח, הכל פסח. מן התורה יוסף הצדיק, חולם, מי לא, שר המשקים הזה. חולם, מי נגפן לפניי, ארבעה שרים, שלושה שריגים, עולה ניצה, פתאום הכוס פרעה בידי. הכוס פרעה ארבע פעמים מופיעה הכוס. אומר ירושלים, מכאן ארבע כוסות ברצל. שמתם לב, טוב. כמה פרשיות, פגשנו את פסח כל הפעם. אומר רמב"ן, ולמה זה? בגלל שכל העבודה של אברהם מתקן את החטא של אדם הראשון. הוא כיוון השם יתברך את כל המתים של אברהם סביב פסח. עכשיו לבי רבותיי, מה תיקן אברהם? את העבודה זרה. בעצם מה זה עבודה זרה? זה גאווה, גסות טובה. הגמרא אומרת, כל מי שיש בו גאווה, נקרא עבודה זרה. נקרא עשירה. וראוי לגדעו כעשירה, שנאמר לו עליכם, ורמי הקומה גדועים. לכן מה מאפיין את פסח? המצה. המצה היא תקמות. גם מצה עגולה, מובן, כולם תקות מאוד. להראות לנו סוד. תמיד יישאר דק. תמיד תישאר בעל מצוות, אל תתגאה אף פעם, כי חלילה זה ילך לתקלה. אסור להתגאות אף פעם, יש לך יופי, תשמוע עליו, יש לך חוכמה, תשמוע עליה, יש לך ילדים, תשמוע עליהם, לא להתגאות. הייתי בסבי תפארת הקודש, וכל הצרות שעבר יעקב אבינו עם יוסף. עם דינה, עם לבן, עם ריפז. כל זה קרה לו רק כדי שאף פעם לא יתגאה על הסבים. כסף ולצליה. איזה פעמים היו לו? אלו בן ובן. כלום. רשעים. לא מצליח בשום דבר. גם העוש שהיה לו זה לא משלו, את הפרנט. לא, הוא היה מחזיר מופתע.
מזבלה, מה שכל היום קנט. לא, זה מה מסכם. מי אתה לא פעם? זה יעקב. איזה 200, רחל, 200, 90, 20, 40, 50, 30. זהו. מפוקס בגדול הגיע. אומר רש"י, כשיעקב הלך לשם, לחרון, לקחת אישה, ידע שצרות. ידע ברוח כותו זה לאבן, תמן, נתנו גרוש. אבל כשלקח לו, לקח איתו גמלים, לקח איתו פרנסה. מי שלח את זה עליו תלכבד? עשר שלח עליו, תיקח את כל הכסף. התעשר מאוד. ממה התעשר אבל מה? הכל מחטיפות. הכל פרוטקשן. כל המטרח על השולחן, הכל מאופנועים. כן, יש כאלה כאן עכשיו, יש לציון אנשים, זה הפרנסה שלהם. כל הנפה הזאת זה נפש שלוש, וזה מחיים. קופות וקופתים, הרוג והורגים, מדברים מחציהם. אז יש כאלה. יש כאלה אנשים שאיתיהם סוגים דם. מכאן המון דמים תרתם משמע. בור בארץ יגזרו.
פתאום אברהם נחיה. מאז הרוב שרה, אשת חי נמצא. השיר הזה אשת חי, הוא כתוב במשנה. שלום לכתוב אותו. מי המציא אותו? המציא אותו אברהם אבינו. הוא הראשון שהלחין את האשת חי הזה. ככה הייתי ברבי תנחומה. שלמה מלך לקח את זה ממנו. הוא ידע איך להעריך את האישה שלו. הרבה שכל אחד ידע להעריך את האישה שלו, כמו שאומרים באשת חי שהיה לשבת. הוא יודע מה היה מוצא באשתו את הנקודות טובות שיש בה, בזמן הבית שלו היה שלם עד גיל 120. בה יש אנשים שהם עיניים לטובות, עיניים טמאות. מי שמטמא את העיניים שלו, לוקחים לו את החן של האישה שלו גם כן. אתם מבינים? אז זה לא יבוא כי אישה זרה, כי אישה נוכריה, מתנכר אליה, פוגע בה. קחה לסמכויות, קחה לזכויות, צומת אותה כל פעם, נותן לה מילים בוטות מאוד. עד שהברכה מסתלקת לו מהידיים, הוא יישאר בודד כמו צורה. צריך תמיד ללמוד מאברהם אבינו. מתח מלא בעלה, ביטחון מלא יש לו מה. משאיר את הכל ביד, כספים, צווים, עסקים, הכל ביד שלו. אין טעויות, אין אסונות, אין מחוצה, הכל בתוך הבית. שנה לא יחסר, כבר טוב ונורא, כל ימי חיה, אין קריזות, פעלמן, פעלמן, הכל ישר. דרשת צמר ופשטים, הכוונה. מי ילד טוב, מי ילד רע. ראתה, יצחק ילד טוב, צדיק, ישמעאל פושע, ירח עצים, מלמד לנו כמה דברים אפלים מאוד, מצחק, יש שם עבודה זרה, יש דברים פסולים של צניעות, זרקה אותו מהבית, וראה שאמר זאת, מה אתה מחכה? אתה חכה רגע. תתלבט, אולי בכל זאת, אבת ישראל, שום דבר. תעקור מהשורש, תזרוק. כך היה. כל אשר תאמר לך שרה, שמע בכל העם. זמר שדה ותיקהו. כי ברוך הקודש, ראתה את המעלה הגדולה של מערת המכפלה. זממה שדה, כמו שהוא יזם. זממה ראשון יזם. מה עושה את זה? מחפש קרקעות ולוקח כמה אנשים, פה יהיה אזור מזהרי, פה יהיה דירות, פה יהיה מסעדים, משהו כזה. גם צד ברוח קודשת, תראו תשים אותי רק מעט המחפלה. כמה ניסה יפרור, לתת לו עצות טובות, בוא לארץ לזה, שוב, אני לא רוצה שום דבר. או נכבדי האומה, הפוגות המאיר, שום לא, אתה לא תיתן, רק מה אתה מחפלה. אבל שם זה מסבלה, לא חשוב מה. איך כתוב בזוהר, אם ידע אפרום על מוכר, היה מת לפני. טיפשים, אנשים כתוב בזוהר, הם לא יודעים מה זה, מערת מחפלה, היו את הלשון מוצאים בחוץ, קילומטר לפני. היה מנקר ככה, לא חיפה אבל. לא יודעים מה זה מחפלה. היא ידעה מה זה, היא סיפרה לו. זמר שדה, פריחה, בן אתה הכרם, מה זה כרם? כרם זה שורות שורות, יצחק התחתן, עוד לא יעקב, תן איזה יופי. שבטייה, אדוני ישראל, למה זה יהודים? 12 שבטים, 12 שבילים, 12 ציופים. ראובן במעלה שלו, שמעון במעלה וכן הלאה. כל נשיא ליום, נשיא ליום. כל זה שלנו. תאמה זה עוד זה, כפה פרסלני. זה השיחל העליון. אף פעם, כל 127 שנים, לא יעני שיצא בבית של העצוב. אבל זה הולך זה מה, שלום. אני לא חייתי היום, לא יודע מה לאכול. תשמע, מה את אוהב? יש דגים, יש עופות, יש ניצה. יש ממורים, יש טיול, יש דפה, מה אתה אוהב? אני רוצה הכל. ככה הכל, יש אנשים, לאנה,
גם כאלה הם עולם לא מבינו. אז יותר בהם, בסדר. אתם מבינים את העולם? כך. למה עשה את זה? לפי מה שהבנתי בלכותי מועלה, כאילו שנייה מה שהבנתי על פי שנייה שהיה שם בשורה, הוא לא רצה שהממון שהוא קיבל כל כך הרבה ממון מהשם שיש בי ענק. ישר הפך את זה לסיכוי הרבים. אתה תוכל לשתי ידעים, תתפרנס. אני התפקיד שלי זה להגיד לך, שלי, שלך. לא מגיע לך כלום, שלך, שלך. כותב הרמב״ם, עד שהצטרפו אליו אלפים ורבבות. אנשים בתחילה עובדי פסל, טיפשים. הפך את כולם למאמינים. לכן כתוב בגמרא בעבודה זרה, תנא דבי אליהו זכר. ששת אלפים שנה בעולם, אלפיים שנה תוהו, אלפיים תורה, אלפיים ימות המשיח, אומר אנשים, ואלפיים של תורה מתחילים מעולם. שנאמר בית הנפש, אשר עשו בהרן, שם פתאום לא ראית. עכשיו זה העבודה זה לתוקנה עכשיו, הנה. מה אחרי זה בא ואומרות? שפיכו דמים. הרי מה קרה באותו יום של הצדה? קרה משהו לא טוב. הייתה גזירה, ביום החולחן ממנו, מותו, הוא נתן שתי מיטות. אחד בעולם הזה, ואחד בעולם הבא. השם ישמע ויראה. אתם יודעים מה זה, הוא נתן זה למוות. תשמע, יש אחד, קוראים לו פולד. תשמע, כבר צריך איזה מקום. עכשיו כאילו עושים הודעות לשחור שמגיע שבוע הבא. יש, כן, אתה יכול לעשות. אתה יכול לעשות. חסרו שיעשה את זה. יקומה לברד שם. ויהיה לפקידה אמריקאית שהוא בגד בהם. לא יתנו לו. בגדר רוצה. ברגע שאתה בגעת במדינה, כל נשיא שרוצה להאריך ימים לא, לא יתעסק בדברים האלה. גלעד שליט זה נשק של השם. אם ראש השם מתערב עד על הצלע האחרונה של המקרה הזה, אני יכול להציל אותו משם. עליהם לא, אין מידע מציל, אלה הולכים אנשים חיים. יצילו אותו, מי יציל? הם יצילו אותו. אתם מבינים, יש קצת מערב, הרבה שנאה לא מבינים. וזה יצחק אבינו, ולתקן את השפיכות דמים הזאת. איך הוא תיגן? בעקידה. כעסקים, כמה אחרת, תשחט. תבואו, תאמין מאיתנו מסוגל לשים זקן על הצבא. תאמין, יחלו בדיקת דם. אני לא יודע אם כולם אוהבים לעשות בדיקת דם. אני לא יודע, אני לא רוצה להעליב אנשים. אנשים רואים זריקה, תשמע, רופא, אני תכף לעזור בו. הוא הולך, הוא הולך ולא חוזר. תשמע, יהיה לך זיהום כנראה שלנו. אני לך ציון, מתפלל לכל העולם. מחזק בו אמונה, שם צדקה, שם שמן, בשביל לו שמן, באיזה מקום. אנשים פוחדים מידה, מה נעשה? באמת, פוחדים. אנשים לא משחקים להם דמים, אנשים לא אוהבים את זה. אפילו בדיקת סוכר, הייתי, עושה היה. בן אדם אומר לך, אבא, קטה מאחר. תזכור את העיניים, תשחד. הנה לי. אז רק שכשהוא חזק, שלא איזה בריחה באמצע משהו. אומר לנו רבי יעקב חצי עליו בשלום הקדוש והטהור בספרו פתח אותם, תיקן את כל השפיכות הלב של הרבי שם. וגם בעיה שלישית של הריות, הוא מתקרב לחווה ביום. וגם לאין קול, גם בחול. שלושה אלה, לאדם, אדם הראשון, לא מתאים לי. צדיקים אמיתיים, שעות מיוחדות, ימים מיוחדים, ועניים מיוחדים. אצלם הקרבה היא מהעולם הבא, היא לא דבר גשמי בכלל. לכן גם הנשמות שמושכים לעולם מיוחדים. צדיק יכול למשוך נשמות ברמה של תנא. בטח, הם יודעים גם לדרך. ההכנה שלהם, גם מלמדים את זאת שאיתם, את הפצוק שלהם, לא כל אישה מסכנה יש לה כללים, יש נשים שהן אולי פחות מאוד מצוין, בפנים הן חיות הלב, הן לא כל כך מסודרות. אם הצדיק עובד נכון, בונה אותם מצוין, עובד על הסור בינה לאט לאט, מכניס אותם מעשה טוב, גם 4, 5, 6, 7 שנים, עד שיש משהו פתוק.
זה העבודה של הצדיקים, הם יודעים איך הם חיים גם. מתי ואיך וכמה. הם לא כמו סוס ופרד שלהם גבולות. הם יודעים, יש מסורגלות, כי הוא כסוס, כפרד, אין אבין. יש גבולות, יש סדר, יש דברים שאסור לעשות אותם ברגע. וזה תיקן יעקב, מיטתו שלמה. 12 בנים, 12 שבטים, 4 אנשים, לכל יש תפקיד. הוא שבנה את הקומה השלמה. לכן מיד במצרים, יעקב, צריך ללכת למצרים. אסור. זה הכלים. אברהם ירד על המערבות. ירד כאן אוכל וחזר. יותר לא רק לא יש. יעקב ירד מגיל 130 עד גיל 147. 17 שנה ישב שם. בחודש, בחודשיים, בשביל 17 שנה. הוא כבר מבין, זהו, אין לבצת. אני פה צריך להישאר. להשתקע. להשתקע פה זה. בגלל המערכת, בתאורה, בתי מדרש, כיוון. עבדו, איך אמר, רדו שם, איך ראשי אומר? נצנצה ברוח הקודש. מה זה רדו? אתם הולכים לעבוד שם, רדו שלי. וככה זה עבור מהר. הגיע הגאולה מה כתוב, והוצאת את עמית ישראל. דווקא ירקו. למה? בשמים נפש ירדו בותיך. ואתה שמך השם לגוי גדול עצום ברב. ושם התחלנו מיעקב תיקון הקדושה. זה מה שנדרש מאיתנו. תיקון הקדושה. אני אקרא מלחמה של הפלונים, דווקא בדברים האלה. בתאוות הממון, בתאוות הרציחה, בתאוות הישות. אלה שלושתם מסוכנים. אתה אומר לאדם, שמע אתה רוצה? אני יש לי תאוות יושר. אני עברתי את כל הבדיקות האפשריות. איש מאוד יושר, יותר ממך. לא, יש לך. בוא ניקח שלוש דוגמאות. כל המלבין בני חברו ואין לו חלק. מלבין, מה זה מלבין? מה זה בצבא? הקריבן? לא. כתוב בקוצר מורה, כשאדם מבייש מישהו, אז הוא מסבורג אותו. אז הוא יהיה עיוור מאוד מהפחד, אז כל הדם שלו מתכנס בלב. והחיגורון הזה מסוכן, לא פשוט, כאילו הרגו. כך דוגמה, הגוזר ממון חברו, כאילו הרגו. יש פעם בלך האדם, תמיד ככה, נהג, צריך לדבר, לא, נעלם. פגענו בוויינם, פגענו בבית. אם אתה בא אליו, אדוני, אני הזכתי גם משטרה. אתה מהם עליי. מחזיקים בצד שלהם 80 מיליון שקל. כל חוקר בנתון חלים עליהם. אף אחד לא תופס אותם. יש כאלה. תנים בארץ כאלה בחופשיות. רצחו אנשים, זרקו אותם מכל הנכסים שלהם. והם נראים טוב, חסידים, טובים. כל שנה הם באומן, הראשונים. יש, הכרתי כמה כאלה. מוסף של אנשים, של אלמנות, של יתומים. תשקיע עצמי, תשקיע עצמי. כשקעצרנו אותו, יש לצד הרש. כל החוכמה של הבן הערבי. כל תורה מבית שלי כותב מערך עליהם. אלה לומדים תורת הרב ונלחמים ברב. נו, מה נעשה? נהרוג אותם? אי אפשר. אבל הם יקרה מוצאים. כל הגוזר חברו פותה, כאילו נפשו נתן ממנו, כי אדם הנפש. הוא
ובשמיים, פסיקם לא הכי גדולן, רצחת וגם ירשת. זה רק אדם אחד, אחד השני, מה לעשות אנשים? נחתן בקרבות דרום, בצפון, מרכז. כל האנשים מוציאו את הפנסיות שלהם, מוציאו תוכניות חיסכון, אני בזקנתם, תוכניות של ילדים. על מה מוכרת בית, נשאר משהו בצד, גם את זה צריך להגיע. יש להם כל מיני שליחים, אמונים, עוזרים להם, זה משקיע להם פה, זה משם, בסוף, נפל עוזר, נפל עזור. אבל אחרי הלכות ימין, עד בו ינוס ולתמכו בו. גוזר חברו של פרוטה, יוליכנו אחריו עד מדי. איפה זה מדי? איפה שטילים שלה? אחמד על זה החמור, שם זה מדי. פרסו מדי. שם? כלומר, עד אם תגיע לטיל האיראני, גם שם נביא להדירו בכסף. כי אסור להזיק כסף לא שלך. אסור שזה יקרה. אפילו באונס, אפילו בשוגג, מה פתאום שזה יקרה? אחד הסיבות שעושים בדיקות בבית בפסע זה כדי שימצאו משהו בזול, תעזיר אותו. משם זה דבר מעט, תגידו שכה הביתה היום. לכן אומר שכאשר יהודי זוכה להיות נקי באומון, לעולם, לעולם, לא הוא, לא בנב, לא תצב, ירושלים. אם ראית האדם שקרסו לחסר, בגלל שהוא בבר רשע ולא ישן. עולה הגדול בחוץ. לא לך. יש פעם תחתו כסף לא שלו. זה מסוג. התפקיד, מצרים זה היה, לעשות עבודה נקייה. מי פתח הדרך יעקב? ישב ועבד הרבה שנים, 20 שנה בביתך, בשני בנותיך, בצונך, תנבה לא הבאתי, אנוכי החתנה, מידי פגשנה. יעקב אבינו יסד בנו את עולם האמת והיושר. אל תיגע במה שלא שייך לך, וכל מה שראוי לך ליקום. יעקב נתן לעשו 200 כבשים, רחלים, עילים, נתן לו. כמעט 600 ראש, ביחד. אבל מיום שנתן לו, עד שהגיע לבית, עברו שנה וחצי. מורי ורבותיי, כתוב היה יעקב שלם. הסתכלתי לרשימה זה שלם. שלם בממונו. איך שלם? אתה הוצאת מהעדר 600 ראש, איך יהיה שלם? אומר השיעי, שכל מה שיחסיר באותו הדורון, נולדו לו באותו שנה וחצי. הכבשה היה עולבית 2-4, קיצ'ק, כל סודר, כל חזר לכרם. איש ישר, כתוב ברש, מידה שראיתי, תרגום בי, מעולם לא שיקלה רחם של אחד הכבשות של יעקב. איזה קורה, מה לעשות, הוא לא מתבטח, זה לא קורה. כל הפעם לאנשים מסכנים. מהעולם לא נולד לו יחיד. רק טוב, שנאמר שכולם מתאימות ושכולן בהן. כבר שם התרגום, שכולם מתאימות לכולון ילדן תיומין. כל הכבשים שלו רק טוב. אני אומר שאתה משל 1,000 ראש, עכשיו יהודים בעם בשנה, 2,000 ועוד 2,000. איך לא תגדר? זה מסכן לבן, אין עודים בגוזים, רק אחד חכם, אחד רשע, ואחד עיוורת, ואחד שבורה, ואחד שמנה, ואחד רזה. הוא אומר לי, יעקב, תגיד לי איך אתה עושה את זה. אני אתראה מה קורה לי בכבשים. כל פעם בחיים ניזה אחת הולכת כפרה. אצלך זה לא קורה. אני אגיד לו שהוא גנב, שהוא רמי, אני אגיד לו, לא, תראה כל משמיים. לבן המהות שלה הייתה לאבד את יעקב, אני אמי עובד אבי. הוא אומר לי יעקב, אני מפעל, הבנות בנותיי, כל אשר חליו.
רוצה לקחת את הכל. רק מה השם ברוך רחמן, בא אליו בחלום, שעה לפני כן. כמו לאחשוורוש, בנה, קום. איזה אור גדול, מי זה? זה אני השם יתברך. הוא אומר לך, תיזהר לך, אני מדבר עם יעקב בתוועדה. הוא אומר לך, מלא רע, לא ידבר, הוא מוזר, אבל טוב, יש, הוא בחור טוב, שטובתם של רשעים רעה אצל הצדיקים. תמיד כשרשע עושה לך טובה, תחכה, יחכה, מכה לך מהטובה הזאת. לכן הסדר זה זמן שאנחנו מתחברים לעבוד. מתחילים את האבות, משבחים אותם, אחר כך מתחילת השבטים, אחר כך את הניסים של השם. יש שם אילו הוצאה מצרים ולא קרע את הים. קרע את הים ולא נתן לנו את הממונה, ולא נתן לנו, ולא. אילו, כן, ולא קיבלו על הסיני. וכיוונו, לא קיבלנו את התורה, דיים. עכשיו על אחת גם רמה, הוצאנו מצרים, קצת ממונה, קראת הים, טובה חרבה, שקצנו בתוכה, והסיני, קיבלנו את התורה, טובה, כפולה מקובלת למקום האלה. הגדת הפסח היא מצוות הסמי התורה, מגדת למינה. מי שישם את הרבנים שיהיו, בסוף נלחם גם באברהם. אברהם צהר. צהר.
בעצם, מה שעושה פרוסם זה שקר, לוקח את הקדושה, מתעטף איתה. כמו שכתוב העשר, עתיד עשר ברשע, ריבוש תבית, ככה לחסותיו שלו כמו כמה אנשים, תבית ככה, עושה ככה, ככה, אתה לא יודע מי שם, מחבל או שהיד או... מה הרשע בדלת, לא יכול לזוז בכל העם. אני אשמי מעלי, כשלא משם בדלת מה אני אבא עמידה, אני מזיז אותו. הוא הולך תומת מצווה, מזיז אותו מהשוט הרבים לצד. עמיד. נדבר לך, גם אתם, תן לעבור. גם גדולים לה. וגם מחבים מהמון זמן. אני האמת עוד עם מחבים. כאילו, מי שלא מדרשה שטוב, כאילו, אבל טוב. מספיק. לוקח ברבע שעה. אם זה לוקח יותר, זה אחד משניים. או שוכח את הכוונות, או לא הבאת מהבית. או שפשוט הוא למד, אז הוא מעשה ללמוד באותו רגע. אבל קשה, אתה יודע. בינינו, מי שלמד למבחן, לא למד למבחן. ובא יש בלעד לבימוס גם. למה אתה חובר? הוא אומר, אז תהיה את זה, אני לא מסכים, תקבל אפס, תקבל פיגיונות מהפרופסור הקירה. מי שלא למד, לא יודע, מומדתי, לא מבינים את זה. לא הגעת ולא מצאת את זה, אתה אמין? מצאת. אתה אומר מבחני כמו זה, שיקור. אז השם אני אתן ככה, אתן חי, רוטל, רוטל, לא כל זה, רגע שלה. כמו זה בעיניים האלה. כל הדברים האלה לא עוזרים. אם אתה לא תלמד טוב, אתה לא תתן, הוא מה נעשה. והגעת ומצאת, אתה אמין. שאנשים בגלל שהם קשיום, קשיום פרנסה, קשה חיילה, הרב אחד, יש כאלה אנשים שהזוגיות שלהם קשה מאוד, כי לא יודע מה קרה שם, איזה נערה, איזה שד, קשה להם הזוגיות. יש אישה שבעלה לא מתאים לה, יש לה כל פעם פרפרים בראש. אז זה לא השמעת שם של איזה רב, תדע, מתאימים, אני אסתכל. מסכנה חיה באשתיות, שהרב הזה יביא אותה. איך יביא אותה? מה לכהן בית הכוונות? מה אדם צריך להיכנס למקומות שהשם הרב תיזהר? היה תרבה שיחה. למה? כל מרבה שיחה וכו' וכו' גורם רע לעצמו, בוטל מדברי תורה, וסופו, כאילו, מתוק. ‫כדי שכן. ‫נגיד, אני דיבר משם מיליון מילים, ‫וכל מילה זה שנייה, ‫אז מיליון שניות צריך לתחק ‫מה שמה, כבר הרבה. ‫לכן, לכן, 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 דרך. ‫כי זה לא דבר, לא תפקיד שלך. ‫תפקיד שלך זה לומר פסק, ‫ואם זה לעמוד. ‫לא שמור לך יחלוקש. אם הרע הוא איש אמת, ואתה לא שומע לו, אתה הולך להתרסק. אם לא עכשיו, שנה הבאה, אם בשנה עוד שנה, אתה לא יש לך זכר פשוט. אתה ממרא פיהם של אנשים טובים, אתה הולך להפסיד הכל. אתה יכול להכל, רק יש עקיפות מסוכנות מאוד. זהירות, רכב ארוך, חושבים גם לעקוב לו. הרבנים קדושים זה רכב ארוך. בסלבן, כל הדרך בסלבן. לא שיש פה ושם איזה רחמנות, אתה יכול לעקוב. כל הדרך זה קיר. אסור לך לעקוב. שווה אנשים שומעים, אלף עושים בלו. בסדר, כמו דבר בלגן. כל הארץ, שפה אחת ודברים אחדים. כולם מדברים באותה שפה וכל אחד בנהל את זה. זה גם חבל. ועשית ככל אשר רוחה. אבל זה לא הגיוני מה שהוא אומר. זה לא נכון. בגלל שאתה לא נכון. יש את העקום. אם היית איש צדיק וישר, היית חוטף את המילים בורח. תמיד נזכור את הכלל שחג הפסח ריטוע בתוכנו את האמונה הצרופה באמונת חכם. ויאמינו בדוני ובשעודו.
איזה דרשן, פתח ואמר, מוריי ורבותיי, אני כבר כמה שנים קורא את ההגדה של פסח, ולא יודע למה לא מוזכר שם משה. הוא עשה את כל הניסים, את כל הנפלאות, כלום. ואז הוא מר, יש לי תרץ, יש לי פשיר, יש לי תרץ. יש שם איזה יהודי, תמים, תמים. הוא לא, כבודו, אני עדיין זוכר את הקושר, לא הבנתי כלום בסך כמה שדיבר על זה. מה אמר קושיה? הוא עושה להפשחה את הקושיה. הוא לא, קושיה שכבודו אמר, שלא מוזכר משה בהגדה. איך הוא אמר כך? כתוב שם, הוא יאמינו בשם, משה עבדו. בהגדה כתוב את זה. לא כתוב על הרבה עין, אבל כתוב פעם אחת כבר. כן, זה כתוב, זה טעות חוס. זה טעות חוס. כדי שהתירוצים שלו של השטות יעבור חלק, עשו אותו עד שבא על הגדה טעה שכתוב אותו. כתוב משה בהגדה. ובלי מה שמשה כתב, ואינו מצליחים לסתור את הקהל. בכל דבר דבר כותב בעל התניא, ההתפשטות של משה בחוזר אבדה. רק תזכור, יש משה ויש קורח. יש משה ויש עמלק. מי שלחם בעמלק זה משה. מה עשה משה? מסתגק הרבה מעלה. יודע. הישוע מהשם. אבל כשמסתכלים כלפי מטה, אני אדם מסוגר, יש לי ביטחון, יש לי קשר עם ההוא, עם ההם, כן, כן. היו נפלאים. משה רבנו ידע גם להסביר לציבור, לכולם. ואנחנו מה? התשמחה ולא כדרך. אנחנו אוויר, לך למישהו ידע לעשות דברים. לך הקדוש ברוך הוא. ויצעקו אל השם בצד להם. לימד אותם מי צריך לצעוק. זה העבודה של הצדיק. לחבק אותך ולהביא אותך עד הידיים של הקדוש ברוך הוא. ואם נפלת אור בדרך, הוא יחזור ייקח אותך. לא ישכח אותך. הוא לא ייתן לך ללכת, לא ייתן לעולם מות הצדיק. זה משה רבנו. וזה מקבלים בין הסדר, אמונת החכמים. לכן המצה נקראת מחלה דה אסוותא. אסוותא בארמית זה רפואה במסותא. וגם נקרא מחלה דה אמנותא. כתוב בזוהר הקדוש, פרשת תצווה, דווקא בגימל. כל הניזר מחמץ בליל הסדר ובחג הפסח, לא נידון אותה השנה בראש שנה. מה המילים של הזוהר? נקרא את המילים של הזוהר, ברמית. זה הביום הזה בראש שנה, ההוא חמץ מקטג על פרנש. ואז שנעלה. כבר שבראש שנה, חמץ שאדם אחראי מקטגל. ולכן אומר הזוהר, שם באותו דבר. מצאי נקראת מאכל הרפואה, שאוכלים אותו בפסח, וניצולים כל השנה מחולאים רעים. אדם שאוכל מצא בפסח, כל השנה גופו יהיה שמור מחולי רע. כאלה לא חושבים, אוכל מצא ישמין, זה לא משמין. לא משמין. שאנשים, נעלבים שם, נדלו שמינים, טעות. השם גוזר, זה יצר, זה יצר שם. אחים יצר אחד, עושה ביטוח, מקצר להם פגירה, מקצר להם כל מיני דברים, חבל. יש בתנועה, אופנועים. יש מכוניות, יש מסעיות, יש חוטה אלה.
ואנחנו רוצים לשמוע, אני צריך לצאת קטן, אני קצת חורי. טוב או לא טוב? זה לא טוב. לכל אדם יש תפקיד, מי שנולד שם יש תפקיד. אז זה תפקיד מאוד חשוב. אנשים ערבים, עושים עליך, עליך. נדענים פה בעליך, הולכים, הולכים. היה מרתון עכשיו, עושים לו סקרה עכשיו לעיר. מה קרה? אנחנו רוצים הם רוצים. מה אתה רוצה? לא, זה מה זה? עושה בריאות. יש כאלה שלהם חדר כושר. חדר, לא על הדברים. כן, נוסעים לחדר כושר, נוסעות לשם כל מיני נשים עובדות. קצת דברים באלה. ולתן הזה, תגיד לשם עושה תקעה, נראה ש... אתה קצת שמן, כוח הוא הכל של הסדר, מתאר את הנפש.
אבל צדיק אומר, זה מקביל לדבריו הקדושים של בעל מרבה שמש. מצה נקרא מאכל הרפואה. אכילת מצה היא הרפואה לכל יהודי ויהודייה, ילד וילדה, שמייזיק להם החמץ כל השנה. זה יש לאוכל להם כל השנה, יש בו נזק, כי זה עדיין טובה. מי מציל אותך מהנזק של החמץ? המצה שאתה אוכל בן הסבר. לכן, מהר תאכלו מצות. אז אומרים לך, זה מצה ראשונה תאכל והמוציא. מצה שנייה תאכל מדברה איתה במצה. אחר כך אתה לוקח כורך, לוקח איזה עלי של חסה, לוקח קצת חרוצת, שם את המצה בפנים, ואתה מצליח עם המקדש כאילו זקן, שהכורחן ואוכלן וזחק לכמה שנים. המצות אומרים תוכלו, לקרוך את הכל ביחד, את מה שמה טעים, לא טעים, הכל ביחד. המרור מתמתק על ידי החרוסת, המצה מרפא את הכל, והכל בסדר. אם זקן, חי בדור קשה מאוד, בדור של התרבי שנאת חינם. כל העבודה שהייתה לו, זה להכניס אהבת ישראל. בדיבורים שלו, בשיחות שלו, במסרים שלו. הנה לא אומר, הבן מתלמידיו שלנו, אוהב שלום, אוהב שלום, אוהב תלויות. הוא מקרב על התורה. הוא שמר את הכלל, כן, הוא שמר את הכלל. שלי שלך, שלך, שלך. נקרב אותו מטור. כוח עצום, ולא קל. היו בימיו אנשים מאוד חריפים, גאוני עולם. שיש רבנים חמוצי פנים, חמוצי סבל, נוכרים לעם, דורשים להם בדרשה, אין לכם תחיית המתים, זהו. הוא גנב את המפתח תחיית המתים, החכם הזה לכיס שלו, מה אתה מדבר את המפתח? בעל הבתים האלה מתפללים כל שלוש פעמים, מתפללים בשבע ושלום, הכל יתקיים, הם כל שלושה יקרים, אל תדאג אם לא יחיו. מי שלא עוסק בזה, הוא לא יכול לעשות פרטה, יש לו ילדים, יש לו פרנסה. אמר לו רבי יוחנן הדרשן הזה, אתה לא עשית לו משהו, שלא שמח בך. אל תגיד ככה. אז להיות רב מלא זה לא טוב. לא טוב, כי העם נפגע. העם רב הרבנים, כמו הבטות בערך. גם כשנשים מתקרבות לרבנים, זה לא במקום, אני אומר לכם. בתחלה זה לא מקום רע, אחר כך זה מקום רע, אבל בתחלה זה לא מקום רע. אומרים ברבנים כמו אלוקות, ויציל אותי הרב הזה, ויעזור לי. מתי שהרב חלש, אז העזרה נהפכת לצום מוות. אבל אם הרב הוא חזק מאוד, לא? אם שמע את השאלה, את השתי מילים, וזה הכל יסתדר, וכאן צריך להבחין בתור דרה כמו ההבדל בין חמץ למצה. כי מצה, איך עושים מצה? מים צדיק ה', איך עושים חמץ? מים צדיק ח', תאמין בין ח' ל' יש חוט השערה. החוט השערה יכול לכל חמץ וקרלת או למצה של חיות. מה אתה צריך לזה את החוט השערה הזה? עכשיו דוד רבותיי, מה עשיר הזה כן? לקחת את הרבנים הקשים האלה, שנקראים מרון. יש בעם אנשים מאוד נהיים, בתמימות, חבל הזמן. מה שאתם אומרים כן, אין ביקורה. הם נקראים אנשים האלה, פסע. כמו כאילו סתמים, כאילו סמאות וערומים. לא כמו העז, מלא שימושים. רק לקחת את האנשים האלה, מען בטנים, כזה מצא. כי בכל דבר יש את הספרדים הפשוטים, את אלה החזקים, אלה שבאו פה ושם. כי מה אני מתכוון? יש פה כמה ידע בלגרים, אז אני לא אוהב את השם שלהם. אני מקשיב לו. נכון ילד לשם, אם לא תגיד שש פעמים, אתה רוצה את החובה. כאילו אתה כובש תריחו, אתה שבע עקפות. תלך תעזור, תלך לה. סמינר, מה יש לזה? תגיד, קיבלתי, ילדה טובה, ילדה טובה, אין להם שלה כמו יונה מהירים. תקבל אותה. לא, תשמע, תשמע, ספיק, אין מקום.
אתה יוצא בהם שני אנשים אחרים וגם עיניים ירוקות בני הסוף. הבעיה שזה החלק הזה שנקרא מרור. בדקתי פעם שמרור זה גימטריה מוות. מוות 446. גם כן מרור אותו מספר. עד שאתה לא תעבור את זה בהירות, לא תקבל תשובה. אבל מה עשה את זה? כי נקחת פסע, זה האנשים העדות שלנו. נהיה, לקחת המצע הזה חסידים, ביטול, ביטול ופתר, לקחת גם את אלה שמרו, וקרח אותם את אחד, ושם אותם בדלי של חרוסת, מתקעת לי ופתר, ותהי להגיד, זה חבר המגדש, מר יהודה, כי לזקן כולך נורא אותה, כושר אותם אחד בשיעיר, יכולים לזוז, כאן צריך. לדעת איך לחבר את הפירות שבעם. זה עבודה של הילב. הרבי כותב שהילב במילה הילה. מה זה הילה? תורה המדורה הזאת, זה יפה. יש לה הילה סביבה, כל מואר שם. אנשים נמשכים להסתכל על המדורה הזאת. למה? הילה טובה, היא משדרת טוב. הצדיק באור פניו משדר המון טוב. זה הכל. כשמשה עד מהסינה ראה את העגל וזה מאוד מאוד הצטער. לקחת את האוהל וישב בחוץ למעלה. העם קיבל מזה משבר יותר מהעגל. למה הסתגר לך? תחזיר את האוהל למקום שלו, שרוצים אותך, זקוקים לך. העם אוהב את הצדיקים. רק שהצדיקים יוכיחו לעם שהם צדיקים. עשה לבך, הקשות ברצותם, הסוחר יתפס על ממון, על שקר, על מרמה, על אמונים, על אידידה, עשו זה ככה. כי אם תיבול, יפרוח עליך רובות. שאתה יצא אמון, מוחזק בעם ישראל כמשיח, אדוני. אבל חצי מהעם פסיקה נעתפיל. פסיקו שמות שבת, שמות העולם. האמונה זרדה עליהם, הכל קרס. עד שהגיע האור שלו, הבעל שלו, וליקטור בעלש. ידע איך עובדים, ידע איך עושים מעם, איך קרים את העם. כמו על כל מיני אנשים, עבר להם. נרגעו. נשאר דגל הבעל שם טוב, לאהוב את היהודי, לדאוג לו לשמוח איתו זו. אל תיגע ממנו כלום. זה מקום מה שיש לו. חיבור, תורה, קדושת בעב. אבל בזה זה כולם ביחד. כולם ביחד. התאחד. מי שהורב מזמינים אותו, ילך לעשות סנקציות. אם אישה קצת קשה להסביר לה שזה יועיל ילדים, אני חושב, כבדה של הורים, הכל לחלק. יש אדם, קונה את המצב הכי טוב, את הבשר הכי טוב, רק מה מצייר את הורים שלו. כל מיני טענות, אין להם זה, יש להם זה. קודם כל יגיעו אותך לעולם, דאגו לך, מה אתה מדבר? תקווה טובה. ואתה לא ביקשו משהו, חלת גורל, ביקשו יותר, אנחנו עובדים לעשות את זה, עשית לנו סדר. תבוא, תוכל, תשמע, תשמע, מחבר תוכל לסלוח, תצטח את זה לסלוח. יש כאלה גם בחור לא נוסעים, לא יודע למה. אתה לסלוח. לא עושים. יש ילדה בבני ברק, תקוע שם בזה מדרשה, זה רק קוראים לה מדרשה הזו. צלע תקועה שם, וההורים מקשיב, דבר על שבת, לא קיבלתי שום מהרב. מקבלים כמו איזו עבדות על ילדים של אנשים. הם יקראו בחתונה, יקראו את בדיקה, כמה תיתן, כמה לא תיתן, כמה. שותים. חבל שזה ככה. במקום של צדקות, יש אנשים לא מרים טלפון לאבא שלהם.
להגיד חג שמח. כי בדבר מהר, אבל זה בעיף. להגיד שישה בוסם מקבולים. אבל אתה אל תגיד מקבול, אתה תהיה עם שכל. אתה תיסע אליו, תנשיק לו טוב, שיק לו הבא, כל מה שתגיד אני כבר מה, כבר איזה כבר רואה יש בעול, מה רואה שיש בעול? חוסר השם טוב, מה יש בהם? אולי יש תפורות, אולי יש תמימות, אולי יש עניינייה, כמו שכאן נאיבי, אבל יש אהבה להורים, מה זה? יכולים להיות ילדים שלהם, כמו המאיים שלהם, בבת עיניהם. או שוב אני אומר לכם, שלפעמים דווקא כשמתעסקים בקדושה, מתעסקים. אני אקשר אנשים שאני משה אני שמח, למה? את האלה לא התקדימה. אני פוחד פתאום, כיפות גדולות, פתאום כיפות שברות, אני בהן. והכל בזה, אלה שיהיו בעלי בתים טובים. כך אני אוהבים, תראה את המקות הקומנה. כי הם גדלו קצת, גדלו מעל מה שלא צריכים. אתה יכול להזניח אדם שגידו אותך עשר עשים שם, מה אתה אומר לך? אתה יכול להגיד לו לא, אתה לא יודע. אומר המערכו עליו שלו, כל התארי המקצועות שאתה מתוקעים, מחשבה, דיבור מעשה, תלוי בורים שעדו אותך. הם הביאו אותך, הכל שלהם. לכן פסח צריך להיות חג, נקי מפגיעות. נקי מחשבונות. אם הוא בא, אני לא בא. אם זה יהיה שם, אני לא שם. מה קרה לך? מה אתה? זה בדיוק איך צועק. מתום עניים. שמתחים. עשרה שרדים כבר זורים. נצאים, נצאים. לאחד. בצד זה לאחד כולם. זה הזמן שכל אחד יגיד לשם שלומך, שלום אדוני, בוקר טוב, ערב טוב, צהריים טובים, מעלים משימה. אסור להתנכר, רבותיי, איפה שיש שנאת חינם. גם מה שטוב לי הרב, אווירה עקורה. רק כשכולם באים כאישה ולמעלה, אווירה טובה על השולחן. אחד אוהב את השם. זה הגבסה, למנוע כל מחלוקת שלי, אבא שלי. אל תעני, גר השם נחץ אותה. מזכיר את עצמנה קצת, אמרה משהו לא מתאים, תשב בשקט. כי אם זה ניסה על שכה. אל תיסע ותתן פיקוחים, כי זה לא יגיד לך. אוהב שלום. רודף שלו. ברח לך את זה לא בחר, בקעי כבר, אם הוא הייתי ברח, בואו אליו, בואו אליו, אז תוסע. אבל זה צריך להראות אותך למצב שאוהב את הביחד. תלמד לאהוב אנשים, לרבות ציבור, אחד אותו מהשני בעיה. מה, יש לך מצווה לקלף להם את האור, לבדוק אם יש להם חיידקים? מי אמר לך זה מצווה? כפישת ציבור יושב זה מלאכים, מה אתה חושב? אבל אנחנו בשטויות, מקשיבים, מאזינים, מקשיבים, מוצמת ליבה, יש פה אנשים, יש אנשים יקרות. זה הציבור, מה לעשות? אנשים טובים, עזבו כל מעמד העולם ובשעתיים שמוע שיעור. זה הציבור, מה יש סיבה לתקוף ציבור, מה זה סיבה? הוא יותר מאמין, לא פחד מהמלך. יכול להיות שהאמונה מועטה שיש לו את החזקה למונה שלך במאה ספרים שאתה מזיק. כי אצלך יש חורבן שלך והכל בורח החוצה, אצלך החורבן מה שנכנס, נכנס. אתם יודעים, לכן המצווה של פסח קישה, בלבה, כולה. לכן הוא עשתה, גדעת בשמחה, אחד חכם, ואחד רשע, ואחד דם. אחד שלא יודע לשאול, לא יודע כלום מה אני שואל. מה זאת? מה זאת אומרת? אני לא מסתכל. תגיע אותה. תחלק לו המפלגים, תחלק לו שקעים גבולים, כל מיני. יש אנשים, יש
הרבה דברים יכלו להסתגר, לא היה טיפת יראת שמיים, טיפת אהבת הבריות. מה זה, שמחיר ידברו, ובמחתנות, ובקלטות. זה לא שייך לנו, זה לא שייך לנו ישראל. תקורי את הראש. ויסוף את כולם למעלה למעלה. גם אתה אומר יש רשע בהגדה, יש רשע. והרבי דווקא בהגדה של עכשיו לא ניגל, אבל בגולה עתידה גם הוא יגאל. יש לו משל גם פוקו וגם הגילים שלו. איך אומרים פשוט כל הזה, יש לו שתי חומרות. אז מה אתה אומר? שהוא עכשיו לא שרת, נגיד, הוא שרת, יש לו קצת פוקו. יש לי דעות קצת פירו אותו. אפילו בתיסוק, זה קש. הגילים תרציק לא יגיעו אותו. ולא עצינו כל אחד, סגר אף כך, ככה, מה אתה מסגר עליי? כן, אבל לא, לא, זה גם הגיל, רק שאיפה, אתה צריך לבעזרה. משהו. אז הוא עושה שומע ככה, קצת נעלה, לא קוקו, שאיך יותר מהלגה אחרת. הבעיה של אנשים, חז וחלילה, כן, אימפולסיביות. הכל אש. אין לך רגלם הבא. מפיד עליך, אני מפיד, אין לך חלק, אין לך חלק, אתה יודע. אני מפיד, אני תראה, אני תחת תאריכים, יעד, אתה יודע. רב אתה יכול דווקא יהיה, יום שאתה ברכה אצלך, אתה יכול לדעת. לכן, בזה התפקיד שלו, בזה. להנך את הפה ולדבר דברים נכונים. תבין, כתוב בחז"ל שלמדו כל הלילה, באו תלמידיהם, אמרו להם, חבר'ה, רבותיי, הגיע הזמן קריאת שמע. שואלים המפרשים, למי בשם החתם סופר? דברים. הוא שואל החתם סופר, תגיד לי, כשמגיע הבוקר אתה לא יודע? הרי מה קורה בבוקר? נגיד, אתה לומד, לא שמת לב, פתאום אתה לומד מהחלון, מי נכנס? הדודה הצדיקה, השמש. מפה, משם, משם, כל הבית שלך מלאות. צריך שיראו תלמידים, יגידו להם, פה תראה, תראה, הגיע הזמן, תראה, תשמע. כך שאלה אתה מסופר, לא מה נעשה? אני לא שומע שאלה אתה מסופר, שאלה חזקה. מטלס אתה מסופר, שבזמן התנאים, כשהתחילו הגדה של פסח, מיד ירד הקדוש ברוך וכל המלאכים סיפרו את החלונות. אז האור הזה התחיל קודם בלילה, והמשיך עד 8 בבוקר. בתם התלמידים, כאילו פתח אליהו, כאילו קטורת, מלחנה, הגיעו השם מלך, והבנים לא באו, איפה הם? לא נדעו. מצאו אותם המתוקעים על הגדה. רבותינו, הגיע הזמן ש... אבל מה זה האור הזה? האור הזה של אתמול, רק אצלכם כנראה שמתם הרבה הרבה גנרטור. ואני אראה שצדיקי, לא זזים מהגדה, מרוב שהמתיקות של הגדה, מרוב השמחה. אכפת לא שמת לו אור באוכל, לא שמת לו, והוא נתן כוסי, שותה רק כמו הבא. זה השמחה שלנו, בפסח. מדבר עליו, אומר האריזה על העומר. וכל תפקידנו בעומר להרבות אהבה שחס וחלילה שיבמי העומר במשך 50 יום שאיזה תקלה עם מישהו באהבת ישראל, בסוכה מאוד. למה? כי זה ימים שאתה צועד לקראת ויען שם ניסה נגד לה, כי אישרת. גם כשחברות ישנים, תעשית חיקת חובות. אל תסנא, למה? כי כל הקבלה תורה שתהיה לך וזרעך הקדושים באותה שנה יהיה תלוי בזה. אבל מתי נופל הפוש הזה הגדול של האור? בית הסדר. משם מתחילים. ואחר כשאומר הצעקה שלו, מה?